אתה רוצה להישאר קטן, תישאר קטן. אתה רוצה לעלות קומה, תדע לעבור ניסיון, תדע לעבור התמודדות. לא תדע לעבור התמודדות, תישאר בקומה שלך. אתה רוצה להישאר בקומה שלך ולפקוט כל היום למה וכמה ואיך, אתה תישאר בקומה שלך כל הזמן באותה קומה. בן אדם צריך לדעת כל התמודדות שיש לו, זה התמודדות שלפני עלייה ומשהו יותר גדול. תדע לחיות עם זה, תדע להתקדם מדרגה לדרגה. תישאר בריבוע שאתה נמצא, תישאר במקום שאתה נמצא, ותפקה למה וכמה ואיך וקשה לי ולא רוצה וכך וכך וכך, תישאר באותו גובה. תדע, לעבור את הניסיון בחוכמה, ומתי שיש לאדם ניסיונות, הוא צריך הערה פנימית וכוחות חזקים ביותר, איך לפרוץ את זה. זה לא אותם כוחות, זה כוחות אחרים. מתי שאדם עובר ניסיונות, זה כוחות אחרים. הוא צריך כוחות אחרים. אתה לא יכול להתמודד איך שאתמול התמודדת עם מחר. היום ומחר ומחרתיים ועוד שבוע, זה לא אותם ימים. הימים נראים אותם זמנים, אבל כל יום זה יום עם התמודדות אחרת. אדם שחושב להעתיק את כל הימים, היום כמו אתמול ומחר כמו מחרתיים, הוא לא יתקדם לשום מקום. כל יום אתה צריך כוחות חדשים, כל יום אתה צריך כלים אחרים. אם אתה חושב מה שעשית להעתיק את זה יום יום, תעתיק, אולי תצליח 10 שנים, אבל יום אחד זה ייפול לך.